אז מה כוכבים? אתם כאן בסרטון כן או לא? מתחילים. האם שיחקת קלאש רויאל? אני גם עכשיו משחק, אבל כן. מי שיחק? what the fuck? 63 שיחקו קלאש רויאל. 63%. what the fuck? אוקיי, נמשיך. אוקיי. האם יש לך אחות מעצבנת? יש לי אחות קטנה מעצבנת. כן. מה? בטח ילדים חנונים מפחדים להגיד על אחות. אוי, ברור, משהו לא שרוף. אני מנצל. כאילו, מה קורה היום? מה זה? האם אתה יודע להחליף? נופ. כולם מתים בגלל שאני המלך, מה? האם אתה... אני כן. 50 מתוך 50, מה אם כאילו... ואחוז אחד ממני. את ניצחת. יאללה, היום אנחנו בלי אינטרו, כאילו, רק אצל חבר שלי, אז שאני תמיד איתו יש אינטרו. האם אי פעם עשית חרם על ילד? מלא. כן. What the fuck? אני מוטרד. מה, הם אוטיסטים? מה, הם כאילו לא סוחר עם הילד? בטח כמה חנונים יש פה. וואו, סליחה על זה. אתה חושב שאתה נראה טוב? כן, בוא אני חתיך, אני גבר מושלם, חתיך. הם אוטיסטים שאמר לא. האם אתה אוהב למגלוש? לא, שונא פייסבוק. פאק אוף. האם אתה אוהב תה יותר מקפה? לא. אני אוהב קפה יותר. מה, הם שותים על הבוקר תה? לא, שותים קפה. האם היית רוצה לשלוט בזמן? ברור. מישהו לא רוצה חנון עולם. what the... אני רוצה עכשיו ללכת להתאבד. אוקיי. תגידו לי בהצלחה. לא אכלתי להתאבד. בסוף תפסו אותי. אמרו לי לרדת מהחלום. האם אתה חושב שהחיים עוברים מהר מדי? לא. יש עוד שנה הבאה, מה זה בכלל? יאללה, כמה זמן? האם הרסתם? ברור. מי שלא הבריז בבית הספר חנון של החנונים. לא. זה רק עזרתי לאמא שלי קצת במשחק, אז אני לא יודע. אז אני נלחץ על שתיים ביחד. לא כן. אז אני בלא שכן. לא הבנתי. כן. האם אי פעם קפצת? ברור! לכו לסרטונים, אתם תראו, אנחנו קופצים לזה מהגגים. אם מזמינה, פלאש אינו, what the fuck? מה זה למטה? אני אעיף את זה. כן, קפצתי מהגג. מה זה? איכסה. אני אעיף את זה. נו, כן, קפצתי מהגג. נדר, אני עכשיו מתאמן. נדר, אני ימשיך כשכבר זה. כשאני אלחץ כן וזה יעבוד.
לא משנה, המשחק פשוט נדפק. מה? בואנה, עשיתם לי טובה, בדיוק המשכתי ובום, ביץ' כאילו, אז סתמי את הפה. סתמי, ביי. היית, כן, אני עד עכשיו קראטה, אני לא מעדיף לכם ללכת, למה אתם תסבלו שם, תמותו, תשברו רגל, תשברו אצבעות כמו שלי קרה. כן. איך, מה נעזב? אני חייב לו. האם? נופ. חכי. טוב, אני אחזור אליכם. אז אוקיי, כאן הילדני, יאללה ביי.